בואו חברי הפאנל, אתם גרים בכל אחד במקום אחר בפריפריה. מה הייתם באמת אומרים לצופים שלנו שרואים אותנו, בין אם הם גרים במרכז או בפריפריה? למה באמת יש יתרונות כל כך לגור בפריפריה? תראה, אז כמו שאמרו פה חבריי, קודם כל יש מן הציונות קצת לבוא ולגור בפריפריה, אבל בכל מקרה... אבל אם אנחנו מדברים בפרקטיקה. עם ציונות לא הולכים למכולת, אוקיי? זאת אומרת שבהחלט מעבר... במצובה בהרחבה? בהרחבה, כן. אני תושב הרחבה, אבל אני בן גרעין של מצובה לשעבר. אני התחלתי שם את ה... אבל איפה גרת לפני כן, תל אביב? לא, גרתי בקריות, שזה ככה סמוך פריפריה, אוקיי? גם פריפריה? כן, גם פריפריה, והייתי קרוב ל-15 שנה בירושלים, זאת אומרת, חוויתי גם את העיר הגדולה, את הכרך הגדול, אבל חזרתי לבנות את ביתי בהחלט במצובה, אני לא מצטער לרגע, אני ומשפחתי שמחים שם על כל רגע, אבל עדיין יש מקום של כבוד לציונות, אבל צריך גם ליצור מקומות תעסוקה. והיום כשאת מסתכלת, בעיקר בגליל, בצפון, אין שם מפעלים או חברות שיכולות להוות איזה עמוד שדרה איתן לאנשים שבאים לגור בגליל. אני מניח שיש לזה קשר לקשרי הון שלטון. זאת אומרת, מי שמושך לכיוון הזה יכול להיות שזה אותם אנשי משק בכירים או בעלי מפעלים שהם בעל הדעה ובעל המאה. בעל המאה ובעל הדעה, והם כנראה מושכים. היום בצפון אפשר אולי להצביע אולי מפעל פלסן של קיבוץ סאסא, שהוא המפעל, והוא באמת 95% מהתוצרת שלו של מיגון רכבים הלך לצבא האמריקאי עם הכניסה שלו לאפגניסטן ועיראק. וקרה גם שהאמריקאים יצאו מהמקומות האלה, ואז הוא נכנס למשבר. למזלו הוא, היה לו עוד מפעל של פלסטיק, שככה איזן קצת את ההכנסות. אבל זה מפעל של הקיבוץ ולא בתמיכת המדינה. יש לך את יזכר, זה מפעל גדול מאוד. או, לתפארת. יש לך את יזכר, יש סנדיסק בתפן. יש מפעלים, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. אבל גם אנחנו מזכירים, רק בואו נזכיר גם שסטף ורטהיימר עזב, נכון, הוא גם הדיר את רגליו קצת בדיוק. אבל אני שואלת את עצמכם, אבל עדיין המפעל זה שמקימים עוד ועוד יישובים, זה מצוין, כדי לאפשר אפשרויות מגוונות. צריך להתבסס על משהו שהוא כבר קיים. אם הוא קיים ממילא, בוא נתיישב עליו ונשדרג אותו, נטפח אותו, ניקח את הדברים הטובים ממנו. דרך אגב, אני שומע פה התייחסות רק לצד החומרי של העניין. שווה, לא שווה, תועלת, כדאיות. מה עם הנכסים והסמלים התרבותיים? זאת אומרת, יש לנו פה צורת יישוב כמו קיבוץ, מושב, שבאמת אפשר לקחת מהם את הסמלים התרבותיים, הרוחניים, שהם הצטיינו בו, אין מה לעשות. נכון. לקחת את זה ולהביא אנשים חדשים בצורת הנקלטים החדשים בהרחבות, שהם ייקחו את הדבר הטוב הזה והתהפכו. נכון. ואנשי ההרחבות מצידם יביאו את הדבר החדשני של יוזמה ועשייה, וביחד התוצר שיצא מהצורת ההתיישבות הזאת, זה משהו שמפרה את שני הצדדים, זאת אומרת, אתה בא ואומר, לחזק... כן, לטפח. לחזק את מה שכבר קיים, זה עדיף גם מבחינת המשאבים הכלכליים וגם מבחינת המשאבים הרוחניים והתרבותיים. הוא אומר גם לחזק את היישובים הקהילתיים, לא רק את הערים. היום לבנות יישוב עם 100 משפחות, זה עולה הון תועפות. אני בא ואומר, מדינת ישראל, קודם כל תחזקי את הקיים. אחרי זה נדבר על דברים חדשים. כשמקימים עיר כמו מודיעין, שהיא קרובה יחסית למרכז, אז זה עושה את האפקט החיובי של זה. אוקיי, אז אנשים שממילא עובדים וחיו בתל אביב, אז מצאו איזו חלופה די קרובה. אבל לקחת ולהקים ערים בפריפריה חדשות, לא, יישובים קהילתיים זה לא ערים, זה משהו אחר. אוקיי, אז אני מתכוון לזה. יישובים קהילתיים זה מבורך. זה להתחיל מההתחלה, ואני לא יודע אם זה ייתן את האפקט החיובי שאנחנו מצפים לו. אני חושבת כדי למשוך צעירה חזקה, את אוכלוסייה צעירה וחזקה לפריפריה, אני חושבת שיישובים קהילתיים זה אחד הכלים החשובים. בצורת ההרחבה שלהם. לא חשוב.